יום אחד הודיעו לי שחליתי בסרטן השד. הרגשתי הכי לבד בעולם. הייתי בהיריון בחודש שמיני. פחד מוות. עד שפגשתי את רותי. שפגשתי את נועה. את יעלי. בחורה בגילי. שעברה בדיוק את מה שאני עברתי. וצעדה איתי יד ביד. עם המון תמיכה וגיבוי מקצועי עצום. שעזרו לי להתמודד עם סרטן השד. והיום? אני כאן בשבילך. אני כאן בשבילך. בשבילך. אל תתמודדי לבד. יד להחלמה של האגודה למלחמה בסרטן. 1-800-36-0707